ערב טוב, אני יחיאל דהן, יש לי מכון כושר בקריית חיים. אני אדבר היום על זה שהרבה אנשים רוצים להתאמן, רוצים להירשם לחדר כושר ולא נרשמים. אחת הסיבות שהם לא משיגים תוצאות. ואז אומרים שמה לי להשקיע אם אני ממילא לא רואה תוצאות. אצלנו במיינג'ים אנחנו יש לנו גישה חדשה שבעצם כל מתאמן, כל נרשם, יש לו מפגש עם המאמן, אימון אישי ראשון, המאמן יושב איתו, שומע ממנו מה הוא עשה עד היום, אם יש לו מגבלות כלשהן ומה המטרות שלו. לפי כל הנתונים האלה הוא מונה לו תוכנית אימונים ראשונית, שהתוכנית מתחשבת בכל הנתונים, מסביר לו את כל המכשירים שנמצאים בתוכנית, איך לעבוד איתם נכון, מה הם עושים לגוף, על איזה שרירים הם עובדים בגוף, ובעצם מרגע זה המתאמן יכול להתאמן חופשי במכון.